טוב, אז היום אני אראה לכם את מוביט, הטרקר החינמי של מטומי. דבר ראשון אנחנו נלך למוביט, בכתובת mobit.matomi.com אנחנו ניכנס. מוביט אמור להיות מאושר אצלכם על ידי האקאונט מנג'ר שלכם במטומי, ומה שאנחנו רואים פה זה גרף של 7 ימים אחרונים. דבר ראשון, אנחנו נלך פה לגלגל שיניים ונגדיר פה את הרשתות תנועה שלנו. מוביט כבר מכיר כמה רשתות מראש, ומה שאנחנו צריכים לעשות זה רק לעשות קונקט ליד הרשת שאנחנו פה רוצים. במידה והרשת שאנחנו רוצים להוסיף לא מופיעה פה, אנחנו יכולים להוסיף אותה פה בפלוס, כמו שהוספתי את אדמודה. נכנס לפלוס. פה אנחנו נרשום אדמודה. באבריביטיישן זה הקיצור של הרשת, 3 אותיות שאנחנו נדע על מה מדובר. בגלל שבאדמודה אין פוסטבק, בריבוע הזה אנחנו לא נמלא כלום. ונמשיך ישר לסאב איי-די. מוביט מציע לנו כבר אפשרויות למה אפשר למלא פה. לפי אדמודה אנחנו נמלא פה את זון איי-די, שזה פרמטר של הפאבלישר, ואת add ID, שזה הפרמטר של הבאנר. אחרי שנלחץ add למטה, מוביט יוסיף אותה פה עם כל הרשתות. כמובן שאת כל הרשתות פה אנחנו יכולים לערוך לפי מה שאנחנו רוצים. לדוגמה ניכנס לבאס סיטי, ופה למוביט במקרה יש טעות. הפרמטרים שיש לנו כאן צריכים להיות עם סוגריים מסולסלים ולא עם סוגריים מרובעים. אנחנו נתקן. ונעשה סייב. ואנחנו יכולים להמשיך לגלגל שיניים שוב ולהוסיף רשתות שאנחנו ניקח בהן הצעות. כמובן שברירת מחדל של מוביט זה מטומי. אפשר להוסיף פה את מוב פרטנר ואת ימובי. באדברטייזרס מוביט יוצר אותם אוטומטית, ואנחנו נגיע אליהם עוד שנייה. כדי להוסיף פה רשת שאנחנו רוצים חדשה, אנחנו פשוט הולכים פה לפלוס, רושמים פה את השם של הרשת ונותנים לה קיצור של 2-3 אותיות כדי שנדע מה זה, ולוחצים פה על add. נלך לקמפיינים. החיסרון במוביט שהוא לא יודע למחוק קמפיינים שיצרנו בעבר. בגלל זה אנחנו פשוט יכולים להתעלם מהם, ובמידה ואנחנו צריכים איזשהו קמפיין מפה אנחנו יכולים להשתמש בו עוד פעם. כמובן שמוביט יודע להווה קמפיינים אוטומטית ממטומי. אם אנחנו נכניס פה מספר קמפיין שמופיע במטומי ונלחץ פה להווה, מוביט יווה את זה ישירות לפה. כרגע אנחנו רוצים ליצור קמפיין שיהיה מחוץ למטומי. אנחנו נלחץ פה על add new campaign. נבחר פה את הרשת שאנחנו רוצים לקחת ממנה קמפיין, שבמידה שלנו זה עכשיו מובקו. אנחנו נקפוץ למובקו כדי לבחור לנו איזה קמפיין שאנחנו צריכים. בעבודה עם טרקר רצוי לקחת קמפיין שהוא יהיה כמה שיותר רחב, בלי הגבלות. אז זה מובקו למי שלא מכיר, רשת ישראלית חדשה עם קמפיינים מאוד טובים. אנחנו נבחר פה קמפיין שיתאים לנו למוביט. לדוגמה ניקח את הקמפיין הזה. אנחנו רואים שזה קמפיין לקניה שאין לו הגבלות מפעילים או מכשירים.
אנחנו נעתיק מפה את הלינק. פה זה הלינק שלי, כמובן אתם לוקחים את הלינק שלכם. ופה אנחנו נמלא advertiser. במידה וכבר מילינו איזשהו מפרסם בעבר במוביט, הוא כבר זוכר, ולכן אם אנחנו נלחץ על האות הראשונה, הוא ייתן לנו את המפרסם. בשם אנחנו נרשום I love Mobi קניה. ופה אנחנו נשאיר CPA, כי במידה ונשנה פה ל-CPC, מוביט יחשוב שהוא צריך לקבל המרות מהצעות על כל קליק שאנחנו נקבל. ולא, זה לא מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים לראות שהוא מקבל המרות על כל אקשן שיתבצע. פה אנחנו נכניס את המספר קמפיין שנמצא פה ברשת, שזה 704. נכניס את ה-payout, שזה 0.35, ונדביק פה את הלינק שלנו מהקמפיין. מוביט מציע לנו כמה טוקנים לבחירה. הטוקנים האלה אנחנו נשתמש כדי שהוא יחזיר לעצמו נתונים מהקמפיינים. אנחנו נשתמש ב5 טוקנים, זה מה שמאפשר מובקו. ואנחנו ניקח את סאב איי-די 1, 2, 3 ו-4 וניקח את קליק איי-די. זה הפרמטרים שאנחנו נשתמש. אני כבר הכנתי לינק מראש. זה הלינק שאנחנו ניקח. ואנחנו נדביק אותו במוביט. נעשה פה add. ואנחנו נראה שמוביט יצר לנו את הקמפיין. אנחנו יכולים ללכת פה לעין ולראות את הלנדינג פייג'. הוא כותב לי שהוא מצטער, אבל אי אפשר לראות את האפליקציה הזאת במדינה שלי, זה בסדר. מי שבקניה יראה את זה כמובן. אנחנו ניכנס פה לקמפיין. ופה אנחנו נראה את הלינק שיצרנו. חשוב מאוד לעשות פה סייב כדי שהלינק הזה לא יימחק, כדי שלא תהיה לנו בעיה. ופה אנחנו יכולים ליצור line item. line item זה אותו קמפיין שנוכל אחרי זה לשלוט בו במוביט. כמובן שאנחנו יכולים ליצור פה line item במידה והקמפיין שאנחנו בודקים הוא יהיה בנפרד, ולא כמה קמפיינים ביחד באותו אחד. פה מה שאנחנו נעשה זה נבחר traffic source, שאותה רשת שאנחנו רוצים להריץ בה את הקמפיין. לדוגמה אנחנו נרצה להריץ את זה בבאסיטי. מוביט אוטומטית תיתן לנו את השם לאותו קמפיין. אנחנו יכולים לקרוא לו מוביט. ופה אנחנו נכניס את ה-CPC, כמה שאנחנו משלמים בבאסיטי, שפה אנחנו נשלם סנט. פה אנחנו יכולים להכניס את הפוסטבק מבאסיטי. ב-X'ים אנחנו נכניס את הפרטנר ID. ובחש אנחנו נכניס את החש מהאקאונט שלכם בבאסיטי. נעשה פה add. ומוביט אוטומטית נותן לנו לינק שאותו אנחנו צריכים
להכניס בבאסיטי. כמובן שמוביט זה הטרגר של מטומי, ולכן הוא מאפשר לנו רק 4 סאב איי-די, אבל הוא מסדר לנו את הלינק ככה שזה מאוד מסתדר. מפה אנחנו יכולים להעתיק את הלינק ולבנות קמפיין רגיל בבאסיטי. במידה ואנחנו רוצים שהקמפיינים שירוצו אצלנו בבאסיטי יהיו I love Mobi ועוד כמה קמפיינים באותו אחד, אנחנו נלך ל-Line Items, ופה אנחנו נראה שכל הקמפיינים שיש לנו במוביט מועברים לפה אוטומטית. אנחנו יכולים ליצור Line Item חדשים על ידי לחיצה פה פלוס. פה לחיצה על רשת שאנחנו רוצים להריץ בה, שזה לדוגמה באסיטי. אנחנו נרשום פה את השם, לדוגמה redirect. נכניס פה את ה-CPC, ופה אנחנו יכולים להתחיל להכניס קמפיינים שאנחנו רוצים שיהיו ביחד בקמפיין המוכלל הזה שהוא redirect. לדוגמה אנחנו יכולים להתחיל לרשום את האות הראשונה של I love Mobi, לעשות לו add. לדוגמה לרשום את עוד I love Mobi, עוד פעם נעשה לו add. עכשיו בווייט אנחנו רושמים את מספר האחוזים שיקבל כל קמפיין בנפרד. אם אנחנו נרשום פה 50-50, כל קמפיין יקבל 50% תנועה. אנחנו לא רוצים במצב הזה שזה יקרה. פה אנחנו נרשום 100, וגם פה אנחנו נרשום 100. ונעשה add. אנחנו נראה שמוביט יצר לנו את הקמפיין שנקרא באסיטי redirect, ואנחנו רואים שהוא מורכב משני קמפיינים. מעכשיו אנחנו יכולים להגדיל חוקים לכל קמפיין בנפרד. זאת אומרת שאם אנחנו נרצה להגדיר לקניה איזשהו חוק, אלא לא שיקבל את כל התנועה, אנחנו יכולים להיכנס פה ל-all traffic, ופה להגדיר חוקים מסוימים לפי מערכות הפעלה, לפי המפעילים, לפי סאב איי-די. אין שום בעיה עם זה. מה שאנחנו יכולים לעשות זה לדוגמה לעשות מערכת הפעלה, להתחיל לרשום פה לדוגמה אנדרואיד, והוא ייתן לנו את כל האנדרואיד שקיים. אם אנחנו נרצה לקחת או לא לקחת את אנדרואיד, יש לנו פה אופציה של include או exclude, ובקובייה הזאת אם אנחנו נבחר contains ונעשה פה add, הוא יבחר לנו אנדרואיד, את כל האנדרואיד, ואם פה אנחנו נבחר equals ששווה ונסמן עם shift כמה אנדרואידים שאנחנו צריכים, ונעשה פה add, הוא יבחר לנו כל המערכות בנפרד. נעשה פה close, ואנחנו רואים שמוביט בחר את כל האנדרואיד שאנחנו צריכים ספציפית רק לקמפיין הזה. מפה אנחנו יכולים ללכת פה לשרשרת, ואם אנחנו נלחץ על השרשרת אז מוביט ייתן לנו לינק חדש שהוא לקמפיין redirect שעשינו.
זה היופי בטרקרים, שאנחנו יכולים להריץ הרבה קמפיינים בתוך קמפיין אחד, ודרך זה לשלוט בתנועה. עכשיו, אנחנו כמובן ביצענו חיבור בין מוביט לבאסיטי. אנחנו נכנסים לקמפיין פה, ופה אנחנו בפוסטבק, כמו שעשינו כבר בעבר, ב-X'ים אנחנו נשים את הפרטנר ID שלנו מבאסיטי, ובחש נשים את החש שיש לנו בסטינגס שם. עכשיו כמובן אנחנו צריכים לחבר את מוביט לרשת שלקחנו ממנה את ההצעה. בשביל זה יש לנו עוד לינק שאותו אנחנו משתילים בפוסטבק ברשת. אנחנו ניקח את הלינק הזה, נלך למובקו ונשתיל אותו בפוסטבק ונלחץ פה סייב. מעכשיו אנחנו לא צריכים בעצם לראות את הקליקים ואת התנועה במובקו, כי את כל התנועה אנחנו נראה במוביט. מה שנשאר לנו לעשות זה לבנות את הקמפיין עצמו בבאסיטי, איך שאנחנו רוצים, עם באנרים או טקסטים, מה שנוח לנו. מה שעוד יפה במוביט, אם לדוגמה הגדרנו חוקים לכמה קמפיינים ואנחנו רוצים ליצור קמפיין נוסף אבל לא לשנות את החוקים, אנחנו נלך פה לדופליקייט ומוביט פשוט ישכפל לנו את הקמפיין הזה לעוד אחד עם אותם חוקים, וככה לא נצטרך לעבוד על זה מחדש. אחרי שישרו לנו את הקמפיין בבאסיטי, אנחנו נתחיל לראות קליקים במוביט ואת התנועה. אנחנו נוכל ללכת לריפורטס, לבחור פה את הזמן של כמה זמן אנחנו רוצים לראות את התנועה. למה שהוא הברירת מחדל של מוביט זה אתמול, אנחנו נבחר את היום, ואנחנו נבחר פה ב-line items את הקמפיין המוכלל שעשינו. אנחנו עשינו את Love Mobi, את זה, אנחנו עשינו את Redirect. נבחר אותו, נבחר פה בגרופ את הפרמטר שאנחנו רוצים שהוא יציג לנו, לדוגמה carrier ו-sub-id 2, ונריץ את הריפורט. כמובן שאם הקמפיין הזה היה רץ, הוא עכשיו היה מציג לנו נתונים על הקמפיין הזה, ולפי זה אתם יכולים לסנן את התנועה. אז זה בגדול העבודה ההתחלתית עם מוביט. אז שיהיה לכם הרבה בהצלחה ותהנו.